יאללה, אז אנחנו קונספט 2, נאפס אותו עוד פעם לפני הזה. זה המכשיר קטירה, זה הדמבלים, זה המתח שלנו, החבל, משקל, יש לנו 20, יש לנו כמות, יש לנו 5, יש לנו 10, יש לנו 20, נצלם עוד פעם שחז וחלילה, אולי ישים פחות בצד שני, 10, 20, עוד 20, אחרי צילמתי את המות, אבל נסלם אותו עוד פעם. חבל אמרנו. דבר אליי, נועם שוחט, אריאל 26. אריאל 26, ראש את הלוחמים. יאללה בלגן. טייק 2, עוד הפאק. מי עושה איתי תזמון? את יודעת? אני עושה 60 שנה כל... יופי. רגע, אני צריך שתזיז את הראש ככה. בדיוק, אני אעשה את זה. כרגע. מצוין. אתה יודע מה, אני אקח אותו טיפה יותר אחורה, שלא יגידו, לא יודע מה. פצצה. יאללה, אנחנו מוכנים. את מוכנה? כן. 3, 2, 1. נועם, רק אני סופר. 9, 8, 7, 6. לא עובד לך? רגע, נתחיל מההתחלה, לא משנה. 2, 1, גו! אתה תתרכז בשלך, אני אגיד לך משהו שלא רלוונטי. על הלוח, השעון בהפרש של 5 שניות, אבל זה לא משנה לך, אני אלווה אותך לאורך כל העיבוד. יופי, אנחנו מסתכלים, נשימות. גם אם תראה טיפה לאלף, וגם אם זה הרבה ניתוח. כמו בהוצאה בהכנסה תעשו אחרת. וריח, חתירות חזקות, אבל לא מיוחד. אבל אלף פני 40 וחצי. אתה ממשיך, אתה לא מעט כאן איתי, אתה מעט את הקצב, אתה לא עושה. בדיוק, כזה. שימות עמוקות, תזכור מה אנחנו עושים. 30. עוד 15, נו. יופי קצב, לשמור על זה. נשימות עמוקות. יופי. קצב מדהים, זה אסטרטגיה, אתה עכשיו על הגל. יאללה, 9 קלוריות. תראה טיפה, לא שווה את האפרטה. זה שם, זה עדיף כזה. יאללה, 3. 8. אתה לא מפסיק את זה של 50. לא יורד מהמכשיר עד 6:50. זה הכל. 7, 6, 5, תרים אותו. 4, 3, 2, 1, אתה בתוך 20.
אנחנו לא שוכחים. נשימות עמוק, אתה פיקס עם הזמן. נתרגל את זה. יאללה, מעולה, אנחנו עולה ל-90, ול-100, דוח חזה במשיכה. כבר, סבבה עם הזמן? אני בטוב. לא, אתה מצלמה. מצלמה בטוב. מצלמה בטוב, אנחנו 1,090. כולם בטוב, היידה. 1,115, אנחנו סבבה, מצוין. מצוין. קצב. אלוף, נועם, אלוף. בראבו. אם אתה רוצה שתופיים, תעצור עיניים. סבבה. אני אגיד לך את שלך, ואחרת אני אגיש לך אותה, אתה לא צריך לתופף. יאללה, סרגי מגיש לך מים. כן, אני יודע למה הגרנו בסיום השלישי. רגוע, יופי, אבל קצב מעולה, עכשיו טיפה נראה. טיפה נראה. נועם טיפה להוריד. מצוין. יופי. שימות עמוקות. מדהים, אתה נועם מדהים. גם אף גם פה, אתם מסתכלים קדימה, גם אין לנו עצמות. נשאר לנו הרבה פחות מחצי. הרבה פחות מחצי. אתה תותח. אתה תותח. אין עליך. מלך, 15. יאללה, הוא אוהב שרית חדש, לא היה יותר מזה. להוריד. יאללה, לא הוריד, לא הוריד. יופי, אני תכניס, מעולה. זמן, אני אגיד לך, אנחנו ב-6, 23, 24, אנחנו יש 5 דקות בערך. 30. כמה בדיוק? עוד 5.5 דקות. 5.5 דקות. נועם, אתה בטוב, זה לא משנה, אתה עובד, זה אסטרטגיה שלך. אנחנו בדיוק באסטרטגיה. אנחנו עוד 7, מצוין. הזמן? עוד 6 קלוריות. 5. 4. אתה לא 3. יורד? שימות עמוקות באחרונות. 2 קלוריות אחרונות. תגיע למצלמה, עוד אחד. 50. נועם, תזיז את הראש, תודה. מעולה. 3, 2, קח את זה בידיים. קח בידיים. ואתה שאתה מוכן, אתה מפעיל. נועם, ריכוז שלך. קדימה, מאמי. תן ידיים לנשום שלך. יש עליך. 3. כנס. אנחנו עוד 31. יאללה, תן לי עוד 31. נועם, תן בראש. נועם, 10 אחרונים. 10 אחרונים. יש. עלה, יש לנו עוד 3 דקות בדיוק. לא, בזמן לא משנה, אתה עובד בקצב, זה הקצב שלך. אלוף. זה האסטרטגיה שלך. פשוט לעבוד. פשוט לעבוד, נועם. פשוט לעבוד. לא, בחקירה לא עושים את זה. תסתכל קדימה, קח את זה. גם אם אתה מסתכל, רק תסתכל לפה, קח את זה. בסיום עוד שוט מים, אתה מצמץ? לא, סבבה. יופי, נועם, להמשיך, חיים שלי. אתה גם בקצב טוב מדהים, מאוד. אתה בסדר גמור, אפילו לא בועט. אתה בקצב מטורף. זה מה שרצית, 150, טוב מאוד. אלוף. לנשום, הכל טוב, לנשום. לפתוח בית חזה, מבט למעלה. כן, זה חזה, אנחנו במשיכה, חזה פשוט. מצוין. אלוף. אתה גם אם אתה ממש שבור, אין בעיה לרדת ל-1000, הכל בסדר. בוא נעשה ככה, אם אתה תהיה שבור ב-30, עד ה-30 בקצב הרגיל. בין ה-30 ל-40 אפשר לרדת ל-1000. אלוף, חיים שלי.
תראה שאתה גם עם האף וגם עם הפה, אנחנו 2 דקות. סיימנו. 2 דקות זה עמוק בתוך החבל. 2 דקות זה עמוק בתוך החבל. נופר בסיום את החבל להזיז לשם, אני מזיז לו וגם בנפלוי. אז זה פתוח. נועם, אנחנו 1.5 דקות. 1.5 דקות, אנחנו בסדר גמור, אנחנו קצב מדהים. אבל ראית חוקות, ראית עוד קפץ כזה. נועם, להמשיך, הכל טוב. יאללה, עוד דקה. עוד דקה, 18 קלות, בואו נסיים את זה, נוכל תחילה שאלה לא מפריעים. יאללה, אני על השעון, אנחנו פיקס, אחי. אנחנו פיקס, אחי, נועם, אנחנו פיקס. יש לנו 58 שניות, זה פחות מדקה, אחי. אתה עמוק בתוך החבל. זכור מה אני אומר לך, אתה עמוק בתוך החבל, אחי. אנחנו עוד 10 קלוריות. יאללה, אנחנו 40 שניות, זה כלום, אחי. אתה מסיים אותם, נוגע לחבל, קדימה, מתחיל. אתה עמוק בתוך החבל. עוד 7. עוד 7 קלוריות. 6 קלוריות. תספרי לספור את זה. תספרי בכל רם, אני אספור חזרות. אני על הזמנים, הכל טוב. אני אספר לך חזרות. אני על הזמן. נועם, לסיים. עוד 3. עוד 2. הנה ממוצע כזמן. 20 שניות. יאללה. גו. יאללה. יופי. סע. 10 שניות. 6, 5, 4, 3, 2, 1, זמן. נועם, היית בקצב מעולה, כל הכבוד. עוד 20 שניות. אני על הזמנים. כל טוב, נועם. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, עבודה. רגע. 3. 4. אני יכול להגיד שיותר לא. 5. השארתי פה. סגור. יאללה, עוד 4. נכנסים עוד 4. 3. 2. 1. גו. זה בספורט ישר? יופי. 2. 3. 3. אם אתה רוצה לשמור לי, זה הזמן. תסתכל עליי. 4. 3. 2. 1. גו. סקוט לי. עלית, עוצר, יאללה, 9, תן לי. קטן עליך. 2. 3. 4. תראה את עצמך. 5. 6. 7. 8. 1. 9. יופי. תניח. אליפות. שלשות. 3. יש לך את זה, נועם. זה לא קשור לזה, זה נטו דופק. השריר לא משהו אחד בשבילי. בוא ניכנס לשלישייה הראשונה ונראה. פיצוץ ענק. 1. יופי. אלוף! 2. יס! 3. על הרדת. 5, 4, 3, 2. 1. גו. עלה. תן לי שלישייה כאלה פיצוצים גבוהים. 1. מצוין. 2. אלוף, חיים שלי, אלוף. 3. יס! לא, אז אנחנו נתחיל מעכשיו 5. תתקשר. 5. 4. 3. 2. 1. 2. 1. יאללה. שלישייה קטנה. יפה מאוד, נועם. תנשום למעלה. עוד אחד, אחרון. כל הכבוד. אנחנו עושים 4, 4, 1. בסדר? 4, 4, 1. תסתכל עליי. כל מספר. 3.
שתיים, אחד, יד, תן לי, אתה יכול. תן לי את הרביעייה ואתה לא. תהיה עכשיו לא. אחד, שתיים, אלוף חיים שלי. מצוין, עוד אחד בעשרת הולכים, לא אתה יכול. זה לא יפה, זה לא יפה. יאללה, נועם! תן לי רביע, נועם. תן לי רביע. אתה יכול, תבוא לשם, מצוין, עוד טוב. מצוין, תראה מה זה מה בסדר. עוד שתיים. עושה לך פוש פרס, ברור לך של ספרינט, זה אין לך חובה. אתה נכנסי לפוש פרס, אתה ארבע, אתה לא פתאום מעשה. אני מבטיח לך לנוח, יאללה, תן לי. סקווט קלין אחד, ואף פוש פרס 9. יאללה, תן לי. נועם, קדימה, להרים. שתיים, אחד, גו. אחד, ו. אחד. יופי. ארבע. חכה רגע, שלוש כאלה. ארבע, מצוין. חמש. שש, שלוש. אין סיבה, אבל סבבה. תסתכל עליי. עד שלוש, נכנס לשלוש. אין מה לעשות, אתה חייב. שלוש. שתיים. אחד. פאוור, ויאללה. אחד. שתיים. עוד אחד. שלוש. אני לא יכול לומר לכם. יאללה. תן תאוור לקחת עליי. תסתכל עליי. תעמוד. אנחנו כבר 10 שניות תלומה, אבל אנחנו עוד שלוש. עוד אחד לתת לי שלוש. שלוש. אחד לתת לי שלוש. שלוש. שתיים. אחד. פיצוץ גבוה. ואלה. אחד. שתיים. ככה עובר מלמעלה. שלוש. זהו. קשר. יאללה, תקשיבי. עוד שתי שניות ציון. כמה אנחנו מגיעים? דקה וחצי. יאללה, בואו, בואו ננסה לתוך. שלוש, שתיים, אחד, אלוף חיים שלי! שתיים, אגן! אנחנו נכנסים עוד 5 שניות לשלוש. 5, תקל. שתיים, אחד, תן לי שלישייה. ככה אני למעלה. שתיים. עלה. יאללה. בראבו, 55 שניות לסוף, 50 שניות. להרים דמבלים. יופי. 30 שניות. תקשיבי טוב. אנחנו ניכנס ל5 ולפשוט פרס אחד. אתה יכול לעשות את זה. נועם, 15 שניות להרים. עד סופרת שניות אני סופר חזרות. סע. 2, אתה מקשיב רק לי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, זמן.
יאללה, אנחנו התחלנו לפני 10 שניות, אני רוצה שתכנס לי. יאללה, נועם, כנס לי לאחד ובוא נתחיל להבין רגע מה יש לנו. יאללה, נועם, כנס לי לאחד רגע. כנס לי רגע לאחד, כנס רגע, בוא נבדוק אותו. בוא נבדוק, אם אתה לא נכנס לשלוש, אתה סמרטוט רצפה, אחי. 1, תן לי 3, 2, תן לי 3, זרוק. מקצוע, זכית, אתה לא סמרטוט. עכשיו נועם, תקשיב לי טוב, אני יודע שזה כואב, בגלל זה אנחנו ננסה לקצר בחזרות, זה קצת נשמע דפוק, אבל זה יוריד לך מהאמות. בסדר, אנחנו ניכנס לעוד 3, ואז אנחנו ניכנס לזוג, אתה מסוגל לעשות את זה? נעשה מנוחות ארוכות, תן לי שלישייה. תן לי שלישייה. 1, יופי. 2, נייס. 3, יופי. כל הכבוד. זוג ואנחנו עוברים הלאה, נועם. חיים שלי, כל הכבוד. אלוף עולם. יאללה, 5, 3, 2, 1, יאללה, מלא מנוחה, עכשיו שחקים. תן לי זוג. 1, נועם, תעמוד רגע. יאללה, תן לי שלישייה, ואז זוג. אנחנו נכנסים עוד 4, 3, 2, 1, גו. לא, אבל נועם, גם אם תפסת אותו, אתה תיתן פוש פרס, הכל בסדר, אחי. אין עם זה שום בעיה. נועם, תתיישר רגע. הבנת מה עשית? יכלת לעשות פוש פרס. תחזור לשם. תחזור, אחי. נועם, זה קטן עליך, זה שטויות, אחי. יאללה, תן לי. נועם, אם זה ממש קשה, 2, אבל אתה לא צריך את זה. 3, תן לי. 1, 2. נועם, אל תתרחק, אבל אני צריך לראות אותך, אחי. אני אביא לך מה שאתה צריך. 2. יאללה, נועם, כנס 2. נועם, תסתכל עליי. 5 שניות נכנסים לזוג. זה הכי קצר שעשית עד היום. יאללה, תן לי. עוד 3, עוד 2, עוד 1, תן לי זוג. גם על הפועל, אתה לא זורק את המאות, לא משנה מה. 1. מצוין. בוא ננוח איזה 6-7 שניות, אבל לא בישיבה. בוא ננסה לעמוד, לעשות ככה, תסתכל עליי. תעמוד, תעשה ככה, תנסה. אנחנו כבר 7 שניות נחים, נגיע ל10. תעמוד. 3, 2, 1. זוג וסיימנו, אחי. זוג וסיימנו. תן לי אחד! אלה! יפה, אני אוהב את זה. לא להתרחק, אני צריך אותך בפריים. לא, אבל אנחנו חצי, 5 דקות. אתה בספק מעולה. לא, אתה מסוגל 2? אחרי זה 1-1. תן לי 2 ואז 1-1.
נועם עוד 3, 2, 1, יאללה, תן לי זוג. בוא ניתן מנוחה יפה. נועם, יש זוג? אני חושב שיש. מיותר 1-1. אחרי זה נעשה סינגלים. תקשיב, נועם, עוד 4 דקות סיימת את החרא הזה. זה חצי שעה של לימוד, זה 4 דקות הכי קלות שלך עכשיו. רק בבקשה תעמוד אחרי. יופי. אנחנו עכשיו נכנסים לדקה הרביעית, יש 4 דקות מעכשיו. אז אתה תן לי זוג ואז אנחנו מחליפים. יאללה, תן לי עוד, זהו, 4 דקות, תן לי 2. נופר, אנחנו מוסיפים 5 על זה. יאללה, חזק. תקשיב, אנחנו 3 דקות. נועם, אנחנו 3 דקות, בסדר? יש לך ב-90, כמה שמה? 5. אני רוצה כל 15 שניות כניסה. אפשרי? יאללה. כל 15 שניות כניסה. יאללה, בוא ניכנס. עוד 4, 3, 2, 1, גו! סינגל. הכל טוב. נועם, תסתכל עליי. עוד פעם. הכל בסדר ותופס את זה בפאוור קלין. בסקווט קלין. תפסת אותו? עלית לפוש פרס. אם תפסת אותו בפאוור קלין, גם בסדר. אפשר לרדת לסקווט ולקחת אותו. יאללה, אנחנו 2.5 דקות. נועם, תן לי בבקשה 1 סינגל יפה. תן 1 ואז... יופי, תסתכל עליי, סקווט, ואז פוש פרס. מצוין. זה מה שאנחנו עושים, בסדר? זה מה שאנחנו עושים, פאוור קלין, סקווט, איתי, נועם, פאוור, פוש. 2 דקות. יהיה לנו 2 דקות עבודה, אחי. זה רמאי קצת, הוא מקדים. תהיה איתי, אנחנו 1:50. יאללה, נועם, הבטחת לי כל 15 שניות. פאוור, סקווט, פוש. יאללה, חזרה שנייה. תן לי נועם, 1.5. פאוור. קח אוויר, יורד למטה ופוש, חזק, רגליים. מלך. נועם, 1.5 זה כלום. אני רוצה שתכנס ל-100 גם. נועם, אתה נכנס ל-100. אנחנו בזוג, בסדר? יאללה, 3. 2, אנחנו נכנסים לחזרה השלישית. תן לי פאוור. יופי, קח אוויר. מצוין. חזרה שלישית. נועם, יש לנו עוד 1 דקה עבודה. עוד 1 דקה עבודה. תן לי עוד 2 כאלה וננסה להיכנס ל-100. יאללה. פאוור. יאללה, עוד 1. נועם, עוד 1. נועם, 0.5 דקה. אנחנו ניכנס לעוד 1. נופר, אני אביא טלק, כי לא יהיה זמן. אני אצלם אותם ואז אנחנו... זה. יש לנו פה 5. נועם, כנס. תהיה איתי, 15 שניות. זה החזרה האחרונה שלך. יאללה, סקווט. זהו, אין לנו משהו שלא צילמנו, נכון? במקרה חירום, דמבלים.
סיימנו ב-90. בסדר, הנה נועם, סיים את החיים שלו. זה, לא יודע. וואו, יש לך משהו להגיד? די, אל תגיד את זה. תודה רבה.